שבת, דף למד ה', מתחילים בעזרת השם, שתי שורות מלמעלה במילים, וחילופה בחלטה. האם מותר להזיז ארון כבד, בשבת? מצד אחד, זה נחשב כלי. מצד שני, זה כלי שלא מטלטלים אותו. זה כלי כבד. האם מותר בשבת לטלטל כזה כלי? לדוגמה, אדם שנוהג ליל שבת לברך ולהריח בסמים לפני קידוש, כשהביאו לו את הכלי המהודר מכסף טהור עם הבסמים, כשבאו להביא לו את זה, היה איזשהו חור בדופן הפנימית שסמוכה לקיר, היה איזשהו חור, ו הכלים, הבסמים, נפל אחר כבוד בין הקיר לבין הארון. יהודי מאוד רוצה לברך על הבסמים. האם מותר לו להזיז את הארון בשביל לקחת משם את הבסמים? זה לא נראה טוב בשבת ללכת להזיז ארונות כאלה כבדים, אבל הוא מאוד רוצה להריח על הבסמים האלה. זה קופסת בסמים שהוא קיבל אותה כבר בירושה. יש לו כל סיבה שבעולם הוא רוצה דווקא לברך. מאוד מאוד יש לו חשק גדול. האם מותר מצד הלכה להזיז ארון בשבת? ובכן, הגמרא דנה בזה בסוגיה שלפנינו. היא נכנסת לסוגיה הזאת בתוך העניין שקשור לזמן של בין היום לבין הלילה. אנחנו יודעים שכשהיום מסתיים, לא נהיה ברגע אחד פתאום לילה. יש תהליכים. בהתחלה מתחיל להחשיך יותר ויותר. השמש כמובן דבר ראשון הולכת לכיוון מערב, עד שהיא לגמרי שוקעת במערב, ואז לאט לאט נהיה יותר חשוך ויותר חשוך ויותר חשוך, רק אחרי זמן ממושך נהיה חושך מוחלט. עכשיו יש ויכוח בין התנאים, יש זמן מסוים שזה לא ברור אם זה יום או לילה, כי זה מתחיל להחשיך וזה עדיין לא חושך גמור. יש ויכוח בין התנאים, כמה זמן נמשך הזמן שנקרא בין השמשות, דהיינו כשזה ספק יום ספק לילה. יש דעתו של רבי יהודה שהוא אומר, תראה, הרי השמש שוקעת, עדיין היא שוקעת לצד מערב, אז כנגד בצד מזרח עדיין יש אור, פני מזרח עדיין מאדימים, דהיינו מאירים עדיין מהאור שזורח מהשמש ששקע בצד מערב. באותו זמן שפני מזרח עדיין יש להם את האור הזה, זה בין השמשות, זה לא ודאי לילה. גם כשכבר אין את האור הזה, וכבר החשיך החלק שסמוך לקרקע בצד שכנגד, איפה שהשמש שקע בצד מזרח, שהחשיך, דיינו החשיף התחתון, אבל עדיין לא החשיף העליון, עדיין למעלה בגובה הרקיע יש עדיין אור, אז זה גם עדיין בין השמשות. מתי זה נחשב צאת הכוכבים שזה לילה ודאי? כשכבר למעלה גם, בגובה הרקיע, בכיפת השמיים, החשיך, עדיין הוא החשיף העליון, והוא שווה לתחתון, הוא נהיה שווה לחלק של כיפת השמיים הנמוך יותר, שנראה סמוך לקרקע, כשכל זה חשוך, אז זה נחשב צאת הכוכבים. זאת היא דעתו של רבי יהודה. ובדעתו של רבי יהודה היה ויכוח בין רבא לבין רב יוסף, כמה זמן זה השיעור שלו. כמה זמן זה לוקח? ומדדו את הזמן הזה בדרך. יש מרחק, אז בזמנם מדדו, כמו שהיום יש קילומטר, מדדו במיל, פרסה, מיני מידות של פעם. ורבא, הוא סבר שהזמן שלוקח בין השמשות, לפי דעתו של רבי יהודה, כמו שאנחנו כרגע מדברים, לפי דעתו, זה לוקח לפי המרחק של מיל, עמידת מיל של זמנם, זה שווה, לפי דעת החזון איש, ל-1,152 מטר, ולפי דעתו של רבי חיים נאה, זה בין 940 ל-960 מטר. זה מיל. עכשיו, לפי דעתו של רבא, זה שיעור זמן שלוקח לאדם רגיל ללכת 3/4 מיל. 3/4 של מיל. לעומת זאת רב יוסף אומר לא, זה מהלך זמן קצר יותר, כמה שלוקח לאדם רגיל ללכת 2/3 של מיל.
עכשיו, מי אומר זמן קצר יותר? כמובן רבי יוסף. ורב אומר זמן ארוך יותר, בדעתו של רבי יהודה. אומרת הגמרא, וחילופה, חילוף הדברים, שרב שפה אומר שלוש, דיינו את הסכום הגדול יותר, יש מקרה אחר ששם הוא אומר חילוף הדברים, שם אומר את השיעור הקטן יותר, שם אומר שתיים. איפה? בחלטה, בנושא של כברת. כברת זה מין כלי עגול, שבמקרה רגיל זה הכוונה כברת של דבורים, שעושים שם דבש ושעבה והכל. אבל יש מפרשים שזה לאו דווקא כברת. זה יכול להיות כלי שדומה לכברת, כלי עגול, שהגובה שלו הוא חצי מהרוחב. זה הכוונה, הכלי שעליו אנחנו מדברים. ופה מעניין, המחלוקת של רבא ורב יוסף היא הפוכה. רבא שדיבר על שלושת רבעי מיל, כאן הוא מדבר על שתיים, כמו שמיד נראה, שתי קור. ורב יוסף, ששם דיבר לגבי הזמן של בין השמשות, הוא אמר שתיים, הוא אמר שתי שליש מיל, זה משך הזמן שלוקח בין השמשות, כאן הוא אומר שלוש, שלוש קור, תכף נראה. דאמר רבא, הוא מדבר לגבי דין, כמו שהזכרנו, כלי גדול שקשה מאוד לטלטל אותו. כמו ארון לדוגמה, אבל הוא מדבר על כברת כזאת, צורה של כברת. והיא ענקית. האם עדיין מותר לטלטל אותו? האם מותר לטלטל אותה? אז הוא אומר, תלוי מה הגודל שלה. בת תרי קורי, אם היא מכילה שני קור, כל קור, במידת זמננו זה בין 248 ל-432 ליטר, בין הדעות של הפוסקים. אז אם זה שתי קור, שתיים כאלה, כפול מהמידה שאמרנו, אז זה עדיין נחשב כלי קטן, שר אלי טלטולה. מותר לטלטל כלי כזה בשבת, זה עדיין לא כבד מדי, זה עדיין נחשב כלי, זה כלי שמטלטל עדיין. ובת תלתה קורי, אם זה כבר כברת שבגודל שמכיל שלוש קור, זה כבר גדול מדי, זה כבד מדי, זה כבר לא בתורת כלי שמוטל לטלטל דבר כזה בשבת. אסור לטלטלה. רבי יוסף אמר מותר. גם בת תלתה קורי נע משארי, גם זה מוטל לטלטל בשבת. אבל אם היא גדולה בעוד קור יותר, בקור נוסף, בת ארבעה קורי, כבר אסור לטלטל אותה בשבת. אז כאן רואים שדווקא רבא פה אומר את השיעור הקטן יותר, ורב יוסף אומר את השיעור הארוך יותר. טוב. אז דעתו של רבא, שכלי שמכיל שתי קור, עדיין מותר לטלטל אותו בשבת, אמר רבאיה, דע לך שרבא חזר בו. באי מיני דמר, כשאני שאלתי את רבא, כשהייתי צריך בשעת מעשה לדעת איך לנהוג, הייתי צריך לטלטל כזה כלי באמת בשבת, ואפילו בת תרי קורי לא שרי לי, הוא כבר לא התיר לי לטלטל אפילו כלי בגודל שמכיל שתי קור. רואים מכאן שרבא הלך והחמיר יותר בסוף, והוא סבר שאפילו כלי שמכיל שתי קור הוא כבר כלי גדול מדי ואסור לטלטל אותו בשבת. הבית יוסף בסימן שמדבר על הלכות מוקצה, סימן שין ח', מביא סיפור נפלא שהגמרא מספרת במסכת עירובין, דף קוף ב' עמוד א'. הגמרא מספרת על שיטה מקורית מאוד שנהגו בביתו של רב פדת לנעול את הדלת כדי שלא ייכנסו גנבים. לא היה להם את המנעולים שלנו, פלדלת או כל מיני סוגי מנעולים ודרכים שונות איך לנעול את הבית חזק. אז מה הם היו עושים? היו סוגרים את הדלת, כנראה גם היה בריח או משהו כזה, אבל בשביל שיהיה סגירה יותר חזקה והדלת תהיה יותר יציבה ולא יוכלו לפתוח אותה מבחוץ, היו לוקחים קורה ענקית מעץ, ובן אדם אחד לבד לא היה מסוגל לסחוב את הקורה הכבדה הזאת. וגם שני אנשים לא היו מסוגלים, וגם חמישה אנשים לא היו מסוגלים, היו צריכים 10 בני אדם שירימו ויגררו את הקורה הזאת לכיוון הדלת. וכך הדלת הייתה נטרקת חזק, והיו יכולים, ושכבתם ואין מחריד, היו יכולים להיות רגועים שיהיה קשה מאוד לפתוח עכשיו את הדלת הזאת. עכשיו, האם מותר בשבת לטלטל כזאת קורה כבדה? הגמרא מספרת שם
שבביתו של רב פדת בשבת היו מטלטלים את הקורה הזאת, והוא לא היה אומר להם שום דבר. מוכיח מזה הבית יוסף שלהלכה לא פוסקים כמו שהגמרא שלפנינו פוסקת, לא לפי רבא ולא לפי רב יוסף. ומותר לטלטל כלי, גם אם הוא גדול וכבד מאוד, מותר לטלטל אותו בשבת. אבל כותב המשנה ברורה שם בסימן שינחת, שזה נכון, אבל זה דווקא בתנאי שהכלי הזה הוא לא מוקצה בגלל סיבה אחרת. כי יש מוקצה שנקרא מוקצה מחמת, למה הוא מוקצה? כי יש בו חיסרון כיס. מה זאת אומרת? שאדם מאוד מאוד נזהר לשמור את הכלי הזה. למשל, אם אדם יש לו סכין, הוא שוחט ויש לו סכין של שחיטה, הוא לא ייתן לאף אחד להשתמש עם הסכין הזאת, הוא שומר עליה מאוד חזק, הוא מייחד למקום וכולי. אז זה, אסור לטלטל כזה סכין בשבת. אם אדם צריך לחתוך חלה בשבת, אסור לו להשתמש בשום אופן עם הסכין הזאת. גם אם אין לו שום סכין אחרת, וזה, ולא, ועכשיו הוא כל כך חשוב לו לחתוך חלה, הוא רוצה להשתמש עם זה, אסור. זה מוקצה מחמת חיסרון כיס. אז אומר, אם כן, המשנה ברורה, שנכון שמותר לטלטל בשבת דבר כבד, אבל זה בתנאי שהוא לא מייחד מקום לאותו ארון, לדוגמה, או כלי כבד, והוא נזהר לא לטלטל אותו בימות החול כדי שהכלי לא יארס. אבל אם זה סוג ארון כזה שאנשים נזהרים לא לטלטל אותו כי מפחדים שהוא יארס, אז גם הבית, אז גם אם זה כלי גדול וגם לפי מה שהבית יוסף מביא, בכל זאת יהיה אסור לטלטל את זה בשבת. אומרת הגמרא כמן. זאת אומרת, הרי אביי סיפר בעדות אישית, הוא הרי היה תלמיד של רבא, אומר דו לכם שרבא בסוף החמיר יותר. הוא אמר שאפילו כלי שמכיל שני קורים, גם את זה כבר רבא לא יתיר לי לטלטל בשבת. כמו איזה דעה פסק רבא, הוא מצא דעה של תנא שסובר ככה, שכלי שמכיל שני קור, הוא כבר כלי שלא מטלטל, זה כבר לא כלי שמטלטלים אותו. כמו מי הוא סבר? דתנן, והוא לוקח אותנו לסוגיה מרתקת, ועניין טהרה, אנחנו יודעים שיש מסכת שנקראת מסכת כלים. מה זה מסכת כלים? מפורטים שם סוגים של כלים, כי הרי יש כלל שטומאה לא מתמד דבר שאין לו שום צורך, שאין בו שום דבר, סתם איזה אבן או סתם איזה חתיכת עץ. היא מתמה אדם, היא מתמה כלים, אוכל, משקה, אבל בשביל שהיא תתמה כלים זה צריך להיות כלי. אז אם הוא כלי שמטלטל, אז הוא מקבל טומאה. זאת אומרת, גם אם הוא כלי, יש תנאי שהוא צריך להיות מטלטל. למה צריך את התנאי הזה? כי כשהתורה מפרטת את הכלים שמקבלים טומאה, היא כותבת כלי עץ וכולי, ואז היא כותבת שם או סק. עכשיו, בשביל מה משמש סק? אדם לוקח את הסק כשהוא ריק, לשוק, לחנות, לכל מקום, וממלא בו, ואז כשהוא מלא, לוקח את הסק לאן שהוא צריך. הסק, מטלטלים אותו כשהוא מלא, מטלטלים אותו כשהוא ריק. ומזה שהתורה הסמיכה סק לשאר הכלים, דורשים חז"ל שגם כל כלי כדי שהוא יקבל טומאה, הוא צריך להיות כמו סק, הוא צריך שיהיה אפשר לטלטל אותו גם כשהוא ריק, אבל גם כשהוא מלא. אבל כלי שהוא גדול מדי, לא מטלטל כשהוא מלא, לא מטלטלים אותו כשהוא מלא. אז לכן הוא גם לא מקבל טומאה. מה הגודל של כלי כדי שהוא יחשב גדול מדי, שלא מטלטלים אותו כשהוא מלא, ואז הוא לא יקבל טומאה. אז על זה יש תנא דתנן. כוורת הקש, אנחנו שוב מדברים כאן על כוורת, כלי גדול עגול, שעשוי מקש. וכן כוורת הקנים, שעשוי מקנים, וכן כלי מאוד מרתק. בור ספינה אלכסנדרית. הרי כשאדם מפליג בספינה במרחבי הים, הדבר שיש שם הכי הרבה בים זה כמובן מים, אבל הדבר שהכי חסר בים זה מים. איך ייתכן? המים של הים הם מלוכים. אדם שמעוניין לשתות, הוא לא יכול לשתות את המים של הים. אז לכן אלה שהם מפליגים בספינה, היו לוקחים איתם כלי ענק. יש כלי כזה שנקרא בור ספינה אלכסנדרית. זה היה כלי ענק שהיו ממלאים אותו במים מתוקים, כדי שיהיה להם אפשרות להשתמש במים האלה לשתייה. אז הוא גם כן היה כלי גדול. אף על פי שיש להם שוליים, ואז הם נחים, וזה לא מתנדנד או משהו, הוא נח בצורה יציבה, והן מחזיקות 40 שאה בלח. אבל הם מחזיקים, הוא כל כך כלי כבד, הוא מחזיק 40 שאה בלח, שאין קוריים ביבש. כמה זה קוריים? שני קור. כל קור הוא 30 שאה. זאת אומרת, במילים אחרות, אם אתה רוצה להכניס לתוך הכלי הזה
משקה או דבר נוזלי, אתה יכול להכניס בו רק 40 סאה. למה? כי אתה לא יכול להכניס דבר נוזלי מעבר לדפנות, יותר למעלה מהדפנות, כי זה נשפך לך החוצה. אבל אם אתה רוצה להכניס דבר יבש, אתה יכול להכניס לתוך הכלי הזה יותר. למה? למשל, אתה רוצה להכניס שם גרגירים של חיטה. אתה רוצה להכניס שם קמח. אתה לא חייב למלא רק עד הדפנות של הכלי. אתה יכול לעשות, לקדוש אותו, לעשות אותו גדוש. מה שאתה עושה אותו גדוש, מוסיף בכלי שלפנינו עוד שליש. רש"י מדגיש שזה מדובר פה דווקא בכלי כזה שהוא עגול, והגובה שלו הוא חצי מהרוחב. כלי כזה, הגודש, הוא שליש מכל התכולה. זאת אומרת, אם כשהוא גדוש הוא מכיל 60 סאה, שזה הכלי שאנחנו מדברים עכשיו, אז כשהוא לא גדוש, כשהוא תפוף, כשהוא בדיוק עד הדפנות, זה 40 סאה, שזה שני שליש מתוך כמה שהוא מכיל כשהוא כן גדוש. אבל אם זה כלי כל כך גדול, כלים כאלה טהורים. הם כלים שמיועדים לנוח, לא מטלטלים אותם, ולכן אין להם שם כלי לקבל טומאה. אמר אביי, אביי מוסיף על המשנה הזאת, שמע מינה, מהמשנה הזאת אנחנו לומדים, היי גוד שעטיל תהווי. כמה התוספת של הגודש על הכלי, זאת אומרת, יש את הדפנות של הכלי, ואפשר לעשות גודש מעל הדפנות של הכלי. כמה נכנס בגודש הזה? שליש מהסך הכל, כמה שיש בכלי ביחד עם הגודש, שליש מתוך זה זה הגודש לבד. כי אם הכלי, כשיש בו גודש, הוא 60 סען, מכיל, אז 20 מתוך ה-60 זה רק הגודש לבד. אבל כמובן, כמו שרש"י אמר, מדובר בכלי עגול, ושהגובה שלו הוא חצי מהרוחב. אבל רואים מכאן שכלי כזה, שהוא מכיל שתי סאה, אז הוא נחשב כלי שלא מטלטלים אותו. ומכאן למד רבה שאסור לטלטל גם בשבת. כמו שבתומה איזה כלי שלא מטלטלים אותו. גם בשבת יהיה אסור לטלטל כזה כלי, כי הוא כבר כלי גדול מדי. אבל להלכה אמרנו שמותר כן, אלא אם כן, זה כלי שלא מטלטלים אותו בגלל סיבות אחרות, גם באמצע השבוע. ובכן, אנחנו חוזרים חזרה לזמן הזה, שבין היום לבין הלילה, שיש חלק ממנו שזה ספק יום, ספק לילה, שזה נקרא בין השמשות. והבאנו את הדעה הראשונה, שזו דעתו של רבי יהודה, שמתי מתחיל בין השמשות, מתי שהשמש שוקעת. כל זמן שעדיין כנגד איפה שהשמש שוקעת, השמש שוקעת במערב, אז כנגד זה בצד מזרח, פני מזרח עדיין יש אדמומיות מסוימת, אז מתחיל השקיעה, וכל זמן שעדיין יש שם אדמומיות, עדיין נמשך הזמן של בין השמשות. וגם, כמו שאמרנו, כשעדיין יש אור, זה נחשב עדיין בין השמשות, ברגע ש... החשיך הרקיעס שנמצא סמוך לקרקע שכנגד איפה שהשמש שקעה, עדיין הוא בצד מזרח, כשהחשיך שם, אנחנו מחשיבים את הזמן הזה עדיין כבין השמשות, עד מתי? עד שכבר כיפת השמיים גם כן החשיכה. זה דעתו של רבא בשיטת רבי יהודה. אז מספרת הגמרא שאביי ערב שבת אחד חזיי לרבה, הוא ראה את רבה דקדווי, דווי הכוונה מסתכל, מביט, דקדווי הוא הביט לצד מערב, וזה היה בזמן של בין השמשות. למה הוא הסתכל שם? הוא רצה לראות האם בצד מערב, איפה שעכשיו לפני כמה רגעים השמש שקעה, הוא רצה לראות עדיין עם הפנים של השמיים מאדימים, האם עדיין יש שם אור. בשביל מה? כי הוא רוצה לדעת האם עדיין זה בין השמשות, או שכבר נהיה לילה. ככה מסביר הרשב"א. הרשב"א מסביר שהוא רוצה לדעת האם כבר לילה, כי כל זמן שיש אור עדיין, זה נחשב עדיין בין השמשות, זה ספק יום, ספק לילה. כדאי לחדד כאן, כי כבר אמרנו את דעתו של רב יוסף, שהוא סובר שהזמן של הספק, של בין השמשות, לפי דעתו של רבי יהודה, הוא זמן קצר יותר. זה רק זמן שלוקח ללכת שתי שליש של מיל. כי הוא סובר שבין השמשות לא מתחיל כשהשמש שוקעת. בין השמשות מתחיל אחרי שפני מזרח כבר לא מאדימים יותר. מתי שהחשיך התחתון ולא החשיך העליון. דהיינו, מתי שהשמש הרי שקעה בצד מערב. אתה מסתכל לצד מזרח. אם אתה רואה שהשמיים שנראים סמוכים לקרקע כבר החשיכו, אז מתחיל לפי דעתו
בין השמשות. עד מתי? עד שהחשיך גם למעלה, כיפת השמיים. אז מסביר רבנו יונה, שלכן רבא הסתכל לצד מערב, הוא רצה לדעת האם כבר מתחיל בין השמשות. הוא רצה לדעת האם התחיל בין השמשות, כי בכל זמן שעדיין פני מזרח מאדימים, עדיין לא מתחיל בין השמשות לפי דעתו של רב יוסף. הבין השמשות מתחיל רק מתי שהחשיך התחתון, אז לכן הוא הסתכל לצד מערב. אבל הדבר המעניין הוא, מה אתה מסתכל לצד מערב? הרי מתי זה בין השמשות? כל מה שפני מזרח מאדימים. אז מה אתה מסתכל למערב? מסתכל למזרח. זה מה שהתפלא אביי. אמר לי, ועתניה, כל זמן שפני מזרח מאדימים. אז למה אתה מסתכל לצד מערב? אמר לי, אז רבא ענה לו, אני אסביר לך. מי סברת? וכי אתה סובר שהברייתא כשהיא אומרת פני מזרח מאדימים, הכוונה שצריך להסתכל לצד מזרח? לא. פנים המאדימים את המזרח. הכוונה, כל זמן שהפנים שמאדימים את המזרח, עדיין יש שם אור, אז זה נחשב בפרק זמן הזה של פנים המאדימים את המזרח. שלפי דעת רבא זה נחשב שזה כבר התחיל בין השמשות, לפי רב יוסף עדיין לא התחיל בין השמשות, לא משנה. אבל הזמן הזה שפני מזרח מאדימים לא מסתכלים לצד מזרח, מסתכלים לצד מערב, כי הכוונה היא הפנים שמאירים את המזרח, שם צריך לבדוק אם הם מאדימים או לא. מה זאת אומרת? הרי איך נהיה אור בצד מזרח? הרי השמש עכשיו שקעה בצד מערב. אלא מה? שהקרן של האור מגיעה מצד מערב. עכשיו השמש שקעה במערב, הקרן אור מגיעה משם, ומאיר לכיוון, גם לכיוון מזרח. לכן רבא הסתכל לצד מערב, איפה שהשמש עכשיו שקעה, כי הוא רוצה לראות אם יש שם אור גדול, שיכול גם להאיר לכיוון מזרח, ולהאיר את פני מזרח, שפני מזרח מאדימים. שואל המערם, אתה רוצה לראות האם פני מזרח מאדימים? תסתכל לצד מזרח, מה הבעיה? מסביר שייתכן שהיה מזג אוויר מעונן, ולא יכלו לראות בצד מזרח אם יש שם אור. אז לכן מה הוא עשה? הסתכל לצד מערב בשביל לראות איזה עוצמה של אור יש לנו פה עכשיו בצד מערב. האם העוצמה של האור שיש כאן עכשיו מסוגלת להאיר לי גם את הצד השני, כשכנגד גם לצד מזרח או לא? ולכן הוא התבונן דווקא לצד מערב. טוב. איקא דאמרי, לשון אחרת שהרעיון אותו רעיון, רק פה מי שהסתכל זה היה מישהו אחר. רבא חזיי לאביי. רבא ראה את אביי איך שהוא מביט ומסתכל, אבל איפה הוא הסתכל אביי? איפה שאביי סבר שצריך להסתכל. דקדבי למזרח, הוא הביט בצד מזרח. איפה שכנגד, לא איפה שהשמש עכשיו שקעה, אלא בצד השני. הוא הסתכל לכיוון ההוא לראות עדיין עם פני מזרח מאדימים. אמר לי, אז רבא הסביר לו, מסברת פני מזרח ממש, מה אתה מבין שמה שהברייתא אומרת כל זמן שפני מזרח מאדימים, הכוונה שצריך להסתכל לצד מזרח בדווקא? לא, הכוונה לפנים המאדימים את המזרח. כשהשמש שוקעת בצד מערב, הפנים של הצד המערב מאירים מצד מזרח. לכן אתה יכול להסתכל גם בצד מערב, תראה האם יש שם אור מספיק חזק שיכול להאיר גם את צד מזרח. וסימנך, והסימן שלך לראות שבאמת כשפני מזרח מאדימים אפשר להסתכל לכיוון מערב, כי שם דווקא יש את האור שמאיר את צד מזרח, קוותא, חלון, שכשהשמש מאירה בחלון שבצד אחד, האור מגיע לצד השני. לדוגמה, אדם שיש לו בבית חלון בצד מערב, והשמש עכשיו שקעה, והאור של השמש מגיע מהחלון שבצד מערב, יראו את האור על הקיר של צד מזרח. אז אם כן, אפשר להסתכל בכיוון מערב, ולפי האור שיש שם, אפשר לדעת גם כן איזה אור יש, האם יש אור מספיק בצד מזרח, האם זה בהגדרה של פנים המאדימים את המזרח. דעה נוספת, כמה זמן זה הזמן של ספק יום, ספק לילה, בין היום לבין הלילה? לדעתו של רבי נחמיה. רבי נחמיה אומר שהזמן של בין השמשות, כדי שיהלך אדם, כמה זמן שלוקח לאדם ללכת, מי שתשקע החמה מהזמן שהשמש שוקעת, אז מתחיל בין השמשות, כמה זמן שלוקח לאדם ללכת חצי מיל, זה הזמן שנמשך בין השמשות. כמה זמן לוקח ללכת חצי מיל? יש בין המפרשים שיעורי זמן בין 9 דקות לבין 12 דקות. אמר רבי חנינה,
הרוצה לידע שיעורו של רבי נחמיה. אדם שלא כל כך בקיא בשיעורים, והוא לא יודע, חצי מיל, דקות, קשה לו לדעת, בפרט בזמנם שלא היה להם שעונים. הוא רוצה לדעת שיעורו של רבי נחמיה, כמה זמן זה. יניח חמה בראש הכרמל. יניח חמה בראש הכרמל, הכוונה, כגון, כהן, שהיום צריך לטבול במהלך היום, וכשיהיה ערב, אז הוא יוכל לאכול תרומה. כי הרי גם אם הכהן טובל ביום שהוא צריך לטבול, הוא היה תמה, והיום הוא צריך לטבול, ואז הוא אמור להיות טהור, גם אחרי שהוא יטבול עדיין לא יהיה טהור עד שיהיה ערב, עד שיהיה לילה. עכשיו, הכהן עכשיו רוצה ללכת לטבול, והוא עכשיו נמצא בראש הר הכרמל. מה שכותב שזה על שפת הים. יש נידון, האם הכוונה לים הכנרת או לים התיכון. בכל מקרה, כרגע מה שנוגע לענייננו, אדם נמצא בראש ההר, על שפת הים, ראש הר הכרמל, והוא רואה שהשמש עכשיו נמצאת בראשי הערים, בראש הר הכרמל. ככה מסביר את זה המהר"ל, הוא מסביר את דברי רש"י, המהר"ל בספרו גור אריה, בדיבור המתחיל יניח. הוא אומר שמדובר פה שגם הכהן וגם השמש נמצאת עכשיו בראש הר הכרמל, והכהן עכשיו רוצה איך לטבול, בגלל שהוא רוצה לתאר את עצמו לאכול תרומה בלילה. הוא צריך לטבול לפני הזמן של בין השמשות, והוא רוצה לדעת מתי זה ודאי לילה, שאז הוא יכול לאכול תרומה. אז מה הוא עושה? כשהשמש נמצאת בראש הר הכרמל בראשי הערים, והוא גם נמצא עכשיו בראש הר הכרמל, אז הוא מתחיל לרדת. הוא יורד, יורד, יורד את כל הר הכרמל, טובל, כשהוא טובל זה עדיין עכשיו מבעוד יום, ככה מסביר המהר"ל, ואז הוא מסיים את התבילה, הוא עולה חזרה את הר הכרמל, כשהוא מגיע בחזרה ללמעלה, זהו השיעור שעכשיו זה ודאי לילה. זה השיעור של החצי מיל. יניח חמה בראש הכרמל וירד ויטבול בים ויעלה, כשהוא יעלה לראש ההר, זהו שיעורו של רבי נחמיה, הוא יכול כבר לאכול תרומה בזמן הזה, כי זה עכשיו ודאי לילה. אמר רבי חייא, הרוצה לראות בעירה של מרים. כשעם ישראל היו במדבר, איך היה להם מים לשתות? היה באר שבא בזכותה של מרים. כמו שהפסוק אומר, שכשהסתלקה מרים הנביאה במדבר, מיד אחר כך כתוב, ואין מים לעם לשתות. כי הבאר היה בזכותה של מרים. לכן קוראים לזה בערה של מרים. והבאר הזה נכנס עם ישראל לארץ. וזה נמצא בתוך הים. יש אומרים שזה נמצא בים התיכון, דווקא במדרש, ויקרא, מדרש רבה, בפרשה חף ב' נראה שזה בים הכנרת. בכל אופן, מי שרוצה לראות את הבעירה של מרים, יעלה לראש הר הכרמל, ויצפה, יסתכל, ואם יש לו עיניים טובות, יראה כמין כברה, כמו סלע עגול שעשוי כמו נפה, שמנפים בקמח, הוא רואה בתוך הים כזה מין נפה, וזוהי בעירה של מרים. יכול להיות שבזמנם יכלו לראות את זה, אולי גם בזמננו אפשר לראות את זה. בכל מקרה, זה ככה היה, ככה היה אפשר לראות את בעירה של מרים. דבר נוסף, אמר רב, מעיין המטלטל. מעיין בדרך כלל זה מקום של מים, שהמים נובעים שם מתוך האדמה. יש בו שתי מעלות. קודם כל, כמו שיש לכל מקווה כשר, שהמים שמה מחוברים בקרקע והם לא מקבלים תומה, גם אם יגע בהם כל תומה שבעולם נשארים בתארתם, מה דרבה, אולי אפילו יכולים לתאר את התומות, את התמאים. תמאים בדרך כלל כן, אדם וכלים, אם הם באמת טובלים בזמן שהם צריכים לטבול. מעיין גם כן, הוא לא מקבל תומה. דבר נוסף, שהוא מתאר. מעיין מתאר אפילו יותר מסתם מקווה, מעיין מתאר גם זב. עכשיו, מה יהיה מעיין שמטלטל ממקום למקום? בדרך כלל מעיין הוא קבוע במקום אחד. מה יהיה הדין מעיין שמטלטל ממקום למקום? האם הוא גם מתאר? אז מחדש רב שכן, טהור, הוא בעצמו לא מקבל תומה, והוא גם מתאר כמו מעיין. איך ייתכן, איפה מצאנו דבר כזה מעיין שהוא לא קבוע במקום אחד, הוא לא מטלטל ממקום למקום? וזהו בעירה של מרים. אמר ויהודה אמר שמואל. כאן אנחנו באים לדעה השלישית, הרי למדנו דעתו של רבי יהודה, מתי זה בין השמשות, שזה מהזמן שהשמש שוקעת, פני מזרח מאדימים, יחשיף העליון, יחשיף התחתון ולא יחשיף העליון, זה עדיין בין השמשות, כשיחשיף גם העליון והושווה לתחתון,
עדיין ברגע שמחשיך גם כיפת הרקיע וגם הרקיע שסמוכה לקרקע שכנגד צד מזרח, דיינו שנמצאת בצד מזרח, אז זה נחשב שזה כבר צאת הכוכבים. אז זה זמן ארוך, זה דעתו של רבי יהודה. יוצא בעצם לפי דעתו של רבי יהודה שהזמן של בין השמשות זה כשיש עדיין אור. יש את דעתו של רבי נחמיה שראינו קודם, שהוא מביא שזה משקיעת החמה עד שלוקח מהלך של חצי מיל. ועכשיו אנחנו נראה את הדעה השלישית, שזה דעתו של רבי יוסי, שראינו בברייתא בדף הקודם שרבי יוסי סובר שזה כערף עין, זה נכנס וזה יוצא, דהיינו הלילה נכנס, היום יוצא ואי אפשר לעמוד עליו, זה ממש זמן מהר ואי אפשר לדעת בדיוק אם בתוך הפרק הזמן הזה אי אפשר לדעת אם זה יום או לילה, זה ספק יום ספק לילה. אז אומר רבי יהודה בשם שמואל, הזמן של בין השמשות לרבי יהודה, כהנים טובלים בו. מותר לכהנים שצריכים להיטהר, לטבול. עכשיו, מה מיוחד דווקא בכהנים? כי כהנים חשוב להם מאוד לטבול מבעוד יום, כשעדיין זה יום ודאי. למה? כי הם צריכים עוד להמתין שיהיה לילה. אבל אם הם יטבלו בלילה, הם יצטרכו להמתין את כל הלילה ואת היום שלמחרת, בשביל שיהיה מותר להם לאכול תרומה. כי הדין הוא, אדם שהוא תמה, ברגע שטובל במקווה, מתחיל התארה שלו, הוא יכול לאכול חולין, הוא יכול לאכול מעשר שני, אבל כהן לא יכול לאכול תרומה מיד אחרי שהוא טבל במקווה, הוא צריך לחכות שיהיה לילה. אבל הוא צריך גם לטבול ביום ואז לחכות שיהיה לילה. אבל אם הוא טבל בלילה, הוא צריך לחכות את כל הלילה ואת כל היום של מחרת, ורק כשיהיה לילה למחרת הוא יהיה טהור. אז אומר שמואל שבזמן של בין השמשות, לפי רבי יהודה, כהנים מותר להם כבר לטבול. שואלת הגמרא, לפי מי? לפי רבי יהודה בעצמו ודאי שלא. למען אילמה לרבי יהודה ספיקה הוא. זה הרי זמן לפי דעתו של רבי יהודה שזה אולי כבר לילה. אז איך הכהן שטובל עכשיו, אתה אומר שהוא יכול לאכול בתרומה כשיצאת הכוכבים? הרי אם עכשיו זה לילה בזמן של בין השמשות, אז הוא יצטרך לחכות את כל הלילה ואת כל היום של מחרת, ורק אז לאכול בתרומה. אלא חייבים לומר שהוא מתכוון בזמן שבין השמשות לרבי יהודה, אז לפי דעתו של רבי יוסי, הזמן הזה נחשב עדיין יום, כי עדיין יש אור באותו זמן, אז לכן לרבי יוסי כהנים טובלים בו. כי רבי יוסי סובר שכל הזמן הזה זה לא נחשב בכלל עדיין בין השמשות, זה נחשב ממש יום. אם כן שואלת הגמרא פשיטה, נו נכון, רבי יוסי סובר שצאת הכוכב, שבין השמשות זה כשנהיה חושך. אז אם כן, כשעדיין יש אור, אז ודאי שאפשר לטבול עדיין, זה נקרא מבעוד יום. עונה הגמרא, מהו דתימה, אנחנו היינו סבורים שרבי יוסי, מה שהוא אומר, הזמן של כערף עין, זה ממש לקראת סוף הבין השמשות של רבי יהודה. אז לכן, לא בכל הזמן שלפי רבי יהודה זה בין השמשות, לפי רבי יוסי נחשב יום. כי ממש בסוף הבין השמשות של רבי יהודה, לקראת הסוף, גם רבי יוסי מודה שזה בין השמשות, דיינו. מהו דתימה, בין השמשות לרבי יוסי, הזמן הוא מישך שייך, הוא שייך, והוא נמצא בתוך הזמן לרבי יהודה. דיינו, לקראת סוף הזמן של בין השמשות לפי רבי יהודה. זאת אומרת, סוף הזמן של בין השמשות, גם רבי יהודה וגם רבי יוסי מודים שזה זמן בין השמשות. כמה שמלן שלא. רק אחרי דשלים בין השמשות לרבי יהודה, רק אחרי שמסתיים הזמן של בין השמשות לרבי יהודה, רק אז מתחיל. והדר מתחיל בין השמשות לרבי יוסי. לכן, כל זמן שעדיין בין השמשות לפי דעת רבי יהודה, מבחינת רבי יוסי זה יום לכל דבר, והכהנים אפילו יכולים לטבול באותו זמן לפי דעתו. ואחרי זה, כשיהיה לילה, יהיה מותר להם לאכול בתרומה. אמר רבא בר בר חנה, אמר בשם רבי יוחנן, כמו מי ההלכה למעשה, מתי נחשב בין השמשות? אז זה נראה שמכיוון שהוא הסתפק, האם ההלכה כרבי יהודה או כמו רבי יוסי, אז הוא אומר, ההלכה כרבי יהודה לעניין שבת, שאדם צריך להחמיר לקבל שבת מתי שמתחיל בין השמשות לפי דעתו של רבי יהודה, וגם נוסיף קצת תוספת שבת כמובן. והלכה כרבי יוסי לעניין תרומה. הלכה כרבי יוסי לעניין תרומה צריך להחמיר לכאורה כמו דעתו של רבי יוסי. שואלת הגמרא, בישלם הלכה כרבי יהודה לעניין שבת לחומרה. זאת אומרת, אני יכול להבין שאם אני אפסוק לעניין שבת בין השמשות כמו רבי יוסי, אז אם כן נכנסת שבת ממש כשחשוך לגמרי, אז אני מקל. אבל לא, אומר רבי יוחנן, צריך להחמיר ולומר שבין השמשות, להחמיר להגיד כמו דעתו של רבי יהודה, שמהרגע שכבר שקעה השמש,
זה נקרא כבר בין השמשות, ומאז והלאה, אסור לעשות מלאכה בשבת. ואם אתה עשה מלאכה בשבת, כיוון שזה ספק יום, ספק לילה, לפי דעתו של רבי יהודה, אז אם אדם היה עושה ודאי מלאכה בלילה, כי זה ודאי שבת, הוא היה צריך להביא קורבן חטאת. אבל פה, מכיוון שהוא ספק, הוא מביא אשם תלוי, כמו כל אדם שספק אם הוא צריך להביא חטאת או לא. בכל אופן, לעניין חטאת של שבת, ודאי, צריך להביא אשם תלוי באדם שמסתפק אם הוא צריך להביא חטאת או לא. אז מובן למה יש פה חומרה, כי אם היינו הולכים לפי רבי יוסי, אז היה מותר לך תחילה בזמן הזה לעשות מלאכה. וכיוון שאנחנו מחמירים כמו רבי יהודה, אנחנו אומרים שאם אדם עשה מלאכה בזמן הזה, מהזמן שמתחיל בין השמשות של רבי יהודה, הוא ספק אולי עשה מלאכה בשבת. אבל לעניין תרומה, מה היא? איזה עניין, אתה אומר הלכה כרבי יוסי לעניין תרומה, כי אתה רוצה להחמיר. איזה חומרה יש בתרומה אם אתה פוסק כמו רבי יוסי? אילה מלטבילה, אם תאמר שהלכה כמו רבי יוסי שהכהנים יכולים לטבול, בזמן שזה בין השמשות לפי דעתו של רבי יהודה, כי לפי רבי יוסי זה נחשב מבעוד יום, אם כן אתה מקל. איך אתה מקל? ספיקה הוא. ספיקה היא הרי, לפי רבי יוחנן צריך להסתפק, אולי באמת רבי יהודה צודק. ואולי עכשיו הזמן הזה הוא בין השמשות. ואולי, וכיוון שהזמן הזה הוא בין השמשות, יכול להיות שזה לילה. אז איך מותר לכהן לטבול בזמן כזה ולהיות האור אחר כך כשיהיה לילה גמור? יכול להיות שהוא טבל בלילה, אבל הוא צריך לחכות כל הלילה וכל היום של המחרת עד שיהיה ערב שמש, ואז יהיה מותר לו לאכול תרומה. ואם אתה אומר שהלכה כרבי יוסי אתה בעצם מקל, אלא אומרת הגמרא לאכילת תרומה. דיינו, אחרי שכבר הכהנים טבלו מבעוד יום ודאי. ועכשיו הם מחכים את כל הזמן של בין השמשות לפי דעת רבי יהודה. והם לא אוכלים תרומה כי יכול להיות שזה עדיין יום. הם צריכים להמתין גם את הזמן של בין השמשות של רבי יוסי, ואסור להם לאכול תרומה בזמן של בין השמשות לרבי יוסי. דלא אכלי כהנים בתרומה. כהנים שטבלו ביום, עשו להם עדיין לאכול תרומה, עד השלים בין השמשות לרבי יוסי, עד שמשלים ומסתיים הזמן שלפי רבי יוסי זה בין השמשות, ורק אחר כך זה נחשב עדיין לילה, הם צריכים להחמיר על עצמם עד אז להמתין, ורק אז לאכול תרומה. עוד סימן לדעת מתי זה יום, מתי זה בין השמשות ומתי זה לילה. אמר רבי יהודה, אמר בשם שמואל, אם רואים כוכב אחד ברקיע, סימן שעדיין יום. כשרואים כבר שני כוכבים, שניים ברקיע, זה כבר בין השמשות. כשרואים שלושה כוכבים ברקיע, אז זה כבר ודאי לילה. תניא נמי אחי, באמת ככה גם כתוב בברייתא, כשיש כוכב אחד זה יום, שניים בין השמשות, שלושה לילה. עכשיו, איזה גודל של כוכבים? אמר רבי יוסי, לא כוכבים גדולים הנראים גם ביום. גם ביום אפשר לראות כוכבים כשהם מאוד גדולים. ולא כוכבים קטנים שאין נראים אלא בלילה, שאז זה ודאי לילה. אלא כוכבים בינוניים, שאז, זה כמו שאמרנו, כוכב אחד יום, שני כוכבים בין השמשות, שלושה כוכבים, כבר זה לילה. טוב. אמר רבי יוסי ברבי זווידה. אדם שעושה מלאכה בין השמשות של שבת, נאמר ערב שבת בין השמשות, אתה לא יכול לחייב אותו קורבן חטאת, כי זה לא ודאי שהוא עשה מלאכה בשבת. כי זה ספק, אולי זה עכשיו יום. וכן, אם אדם עושה מלאכה מוצאי שבת, רק מוצאי שבת, בזמן של בין השמשות. גם כן, אולי הוא עשה מלאכה בשבת ואתה לא יכול לחייב אותו חטאת, כי יכול להיות שזה כבר היה לילה בזמן שהוא עשה את המלאכה. אבל העושה מלאכה בשני בין השמשות, גם בבין השמשות של ערב שבת וגם בבין השמשות של מוצאי שבת, אז הוא חייב חטאת ממה נפשך. כי אם הזמן שבין השמשות זה יום, אז אם כן הוא עשה מלאכה בשבת שבת, לפני מוצאי שבת, ואם הזמן שבין השמשות זה לילה, אז הוא עושה מלאכה בערב שבת, בזמן שזה כבר היה לילה. אמר לי רבה לשמאי, רבה שהיה מודע לזה, שבשלדעת בדיוק מתי זה בין השמשות, ומתי זה בעוד יום, צריך להיות בקי. ובזמנים עבר הוא לא היה לאנשים לוח שנה. לכן היום, כשיש לוח שנה, לפעמים אני מתקע במקום, ונגמר לו הבטריה, הסוללה במכשירים, אין לו דרך לבדוק מתי זה השקיעה, אז איך הוא יכול לדעת מתי להדליק נרות שבת? אתון דלוקים לכו בשיעור הדרבנן, אתם שאתם לא בקיאים בשיעורים של חכמים לראות מתי זה בדיוק הזמן של בין השמשות. הדשים שערי, שדיק לי, כשאתם רואים את השמש, כשהיא עומדת בראש הדקלים, כשאתה רואה אותה מעל העצי דקל, מעל העצים, אז כבר תדליק נרות שבת. איתלו שרגה, תדליקו נרות, כשזה עדיין יהיה מבעוד יום, ודאי אז צריך להדליק נרות. שואלת הגמרא, ביום המעונן מאי, מה יעשו ביום שיש עננים ולא רואים את השמש? איך ידעו מתי זה לפני שנכנסת שבת, כדי שיוכלו עדיין להדליק נרות?
אז אומרת הגמרא, תלוי. במטה, אם הם נמצאים בתוך העיר, שיש שם תרנגולים בתוך העיר, חזי תרנגול, השירו מתי התרנגולים יושבים על הקורות מבעוד יום, ואז ידליקו את הנרות. ובדברה, אם הוא נמצא בשדה ששם אין תרנגולים, אז יבדוק לפי האורווי, לפי האורווים, כשהם יושבים על הענפים מבעוד יום, מידע שאז אפשר להדליק נרות שבת. אינמי, אלה שבקים בסוג עשב הזה, אם הוא בכלל קיים היום, היה בזמנם עשב שנקרא אדני. זה היה מאוד מעניין. הוא היה הולך בעקבות השמש. כשהשמש הייתה זורחת בצד מזרח, אז העלים של העשב היו נוטים לכיוון מזרח, ואז כשהשמש הייתה במרכז הרקיע, העשבים שלו היו ללמעלה כלפי הרקיע, וכשהשמש הייתה שוקעת, העשבים שלו היו נוטים לכיוון מערב. אז אפשר לבדוק לפי זה, מתי זה בעוד יום, כשזה עדיין לא לגמרי שוקע למערב. אנשים צריכים שיזכירו להם. כל כך בפרט ערב שבת, אנשים עסוקים, חייבים להזכיר לציבור, רבותיי, נכנס עוד מעט שבת, תתארגנו, תפסיקו לעשות מלאכה, תדליקו נרות שבת. איך היו מזכירים לציבור בזמנם? תנו רבנן, שש תקיעות תוקעין ערב שבת, היו תוקעים בשופר כל ערב שבת, לא רק בחודש אלול ולא רק בראש השנה, כל ערב שבת היו תוקעים בשופר, שש תקיעות. תקיעה ראשונה, זה היה סימן להבדיל את העם ממלאכה שבשדות. כל אלה שעובדים מחוץ לעיר בשדות, שיצרו את העבודה ויתחילו להתארגן, להיכנס לתוך העיר. תקיעה שנייה, להבטיל עיר וחנויות, שאנשים שעושים מלאכה בתוך העיר יפסיקו ממלאכתם, ואלה שיש להם חנויות יסגרו את החנויות שלהם. תקיעה שלישית, זה להזכיר לכולם להדליק את הנר. צריך להדליק נרות של שבת. דברי רבי נתן, רבי יהודה הנשיא אומר, תקיעה שלישית זה סימן, הרי אז בזמנם אנשים היו מותרים בתפילין מהבוקר עד הערב. אבל כשלפני שכנסת שבת צריך לחלוץ את התפילין, כי הרי שבת זה לא זמן של תפילין. אז התקיעה השלישית לפי דעתו של רבי יהודה הנשיא, זה היה סימן לחלוץ תפילין. עכשיו, מתי היו מדליקים נרות שבת? לפי דעתו של רבי נתן, שהיו תוקעים תקיעה שלישית, זה היה זמן להדליק נרות שבת. אבל לפי דעתו של רבי יהודה הנשיא, מתי היו מדליקים נרות שבת? המהר"ם בנט מביא שיש שלוש אפשרויות להסביר את דעתו של רבי יהודה הנשיא, הוא מסתפק בין כל השלוש אפשרויות האלה. אפשרות הראשונה, כי הרי יש שש תקיעות, אז תכף יתקיעו עוד שלוש תקיעות, שלוש תקיעה, תרועה, תקיעה, וזה יהיה סימן שצריך לשבות. אז כשיתקיעו את התקיעה הראשונה מבין הסדרה של השלוש תקיעות האחרונות, זה יהיה הזמן שצריך להדליק נרות של שבת. אפשרות שנייה, אחרי השלוש תקיעות האחרונות, דיינו כשהסתיימו כל השש תקיעות, אז מדליקים נרות שבת. אפשרות שלישית, שאחרי שסיימו לתקוע את התקיעה השלישית, לפני שתוקעים את השלוש תקיעות האחרונות, חולצים את התפילין, ויש מספיק זמן גם להדליק נרות שבת אחר כך. טוב. ושוהה בכדי צליית דג קטן, זה שתוקע בשופר, אחרי שהוא סיים לתקוע את השלוש תקיעות הראשונות, הוא ממתין כמה זמן שלוקח לצלות דג קטן, או כדי להדביק פת בתנור, עד שיקרמו פניה, עד שקצת יפה. ואז התוקע, זה שתוקע בשופר, תוקע, ומריע הוא גם עושה תרועה, ותוקע תקיעה נוספת. ואז שובט, אז נכנסת שבת המלכה, פורסת כנפיה על העולם. אמר רבן שמעון בן גמליאל, מה נעשה להם, לבבליים, שתוקים ומריעים? תקיעה, תרועה, מסיימים עם, עם תרועה. התקיעה האחרונה מבין התקיעות שלהם זה תרועה. ושובטים מתוך מריעים ואז הם מקבלים שבת. והם לא עושים שש תקיעות. ככה הגמרא מבינה עכשיו. שואלת הגמרא, אם הם תוקים ומריעים, אבו לאו חמישה תקיעות, אבל איך בבבל עושים נגד ברייתא מפורשת? הם גם כן צריכים לקבל את דברי הברייתא הזאת שיש שש תקיעות בערב שבת. אלא מתרצת הגמרא, הכוונה היא שהם תוקעים. זאת אומרת, יש את בשביל לסמן לאנשים להפסיק את המלאכה ולהדליק את הנרות, ואז יש את השלוש תקיעות האחרונות, שזה הזמן שהשבת נכנס, לפני שהשבת נכנסת ממש, אז הם, השלוש תקיעות האלה, לא עושים תקיעה, תרועה, תקיעה, אלא עושים תקיעה, תקיעה, תרועה. שתוקעים וחוזרים ותוקעים ואז מריעים, ושובטים מתוך מריעים, התקיעה האחרונה, ששם הם כבר שובטים, זה תרועה. ומנהג אבותיהם בידיהם, אנחנו לא יכולים להפריע להם, כי זה מנהג אבותיהם בידיהם. טוב.
מתנה לרב יהודה, לרב יצחק ברי. רב יהודה לימד את הבן שלו את הסדר של התקיעות, הוא אמר לו ככה. תקיעה שנייה היא כדי להדליק את הנר. שואלת הגמרא, אף דעה לא אומרת ככה. הרי בין התנאים יש מחלוקת. רב יהודה לא יכול לחלוק על התנאים האלה. אז כמו מי מבין התנאים, הוא אמר את השיטה שלו. לא כמו רבי נתן, כי הוא סובר שהתקיעה השלישית מדליקים את הנר, ולא כרבי יהודה הנשיא, שאומר שהתקיעה הרביעית מדליקים את הנר. התקיעה הרביעית או אחרי התקיעה השלישית, בכל אופן, אבל ודאי לא התקיעה השנייה. אלא אומרת הגמרא, צריך לומר שרבי יהודה אמר לבנו שלישית להדליק את הנר, וכמן, כמו דעתו של רבי נתן, שאמר שאחרי התקיעה השלישית מיד היו מדליקים את הנר. וחולצים תפילין מן הסתם עוד קודם. תנא דבי רבי ישמעאל, למדו ברייתא בבית מדרשו של רבי ישמעאל, שש תקיעות תוקין ערב שבת, כמו שכבר אמרנו. התחיל לתקוע תקיעה ראשונה, אז נמנעו העומדים בשדה מעשיית כל מלאכה, מלעדור, הפסיקו לחפור חפירות בקרקע, ומלחרוש, ומלעשות כל מלאכה, מלאכה שבשדות. הם מפסיקים את המלאכה שלהם, אבל הם לא היו ישר נכנסים לתוך העיר. למה? כי אם ייכנסו החקלאים לתוך העיר, כל אחד לפי הזמן שהוא סיים את העבודה, אז אלה החקלאים שנמצאים בשדות שסמוכות לעיר ייכנסו מיד. ואלה שנמצאים בשדות רחוקות מהעיר ייכנסו מאוחר יותר. יכול להיות שאנשים יחשדו בהם, שלמרות שהם שמעו את התקיעה הראשונה, הם לא הפסיקו מיד לעבוד, אלא המשיכו. לכן, מה הם היו עושים? ואין הקרובים רשאים להיכנס מיד לעיר, עד שיבואו הרחוקים, אלה שעובדים בשדות הרחוקים, גם הם יבואו, ויכנסו כולם כאחד. כמה זה חשוב לשמור באמת על כבודם של האחרים, וגם שאדם צריך להיזהר שהמעשים שלו ייראו נקיים בעיני אנשים. ועדיין, כשתקעו את התקיעה הראשונה, החנויות עדיין פתוחות, חנויות שבתוך העיר. והתריסים של בעלי החנויות היו עדיין מונחים על היתדות. בזמנם היו פותחים את הדלת של החנות, הדלת עצמה הייתה משמשת כמו שולחן, היו מעמידים אותה על מין יתדות עמודים כאלה, ועל זה היו שמים את התבלינים או את הסחורה. אז עדיין היו משאירים את זה על היתדות. אבל ברגע שהתחילו לתקוע תקיעה שנייה, נסתלקו התריסים, סגרו את החנויות, וננעלו החנויות, נעלו אותם, אבל ועדיין חמין מונחים על גבי יקירה. מים חמים ששמו בשביל למזוג את היין וכדומה, עדיין מונחים על הקירה. וקדרות, צירים עם תבשילים, מונחות עדיין על גבי קירה. איזה ריח של ערב שבת, של כל הסירים וכל המאכלים והתבשילים של שבת, עדיין מונחים על הקירה. התחיל לתקוע תקיעה שלישית, אז כבר היו צריכים לארגן את הסירים שלא יעברו חלילה על חילול שבת, מה שקוראים לזה היום, לשים על הפלטה וכדומה. אז סילק המסלק, זה שלא צריך שהקדרות שלו יהיו מוטמנים, כי הוא יכול להשאיר אותם ככה עד הסעודה שתכף הוא יאכל סעודה בערב, כנראה הם היו אוכלים את הסעודה די מהר, אז לכן היה, כמו שלמדנו, מסכת ברכות דף ב' עמוד ב', שהיו אוכלים בערבי שבתות, זה היה ממש סמוך לצאת הכוכבים, אז לא היו צריכים בכלל לשים את זה, לטמון את התבשילים אפילו. אז לכן סילקו את זה רק מעל גבי האש והניחו את זה, ותכף יאכלו את התבשילים האלה. וכן, סילק המסלק והתמין המתמין, זה שרוצה את התבשילים למחר בבוקר, איך ישמור על החום שלהם? אז הוא עשה, התמין את זה בדבר שלא מוסיף חום, התמין את זה המתמין. והדליק המדליק, צריכים להדליק נרות שבת, ואותו אדם שתוקע בשופר שוהה כדי צליעת דג קטן או כדי להדביק פת בתנור בשביל לעשות תוספת שבת, ואז תוקע ומריע ותוקע ושובת, שבת המלכה נכנסת. ועד כאן דף למד ה'.